הלם בארגנטינה. דייגו מרדונה הלך לעולמו בגיל 60 בשל אירוע לבבי. אחד מגדולי שחקני תבל, שולח את ארגנטינה לשחייה במונדיאל 1986 והפך לגיבור בקנה מידה עולמי, הותיר את עולם הכדורגל בתדהמה. עוד בעיה באמת עיקרית שיכול להיות עם הקורונה, זה שכמו שקרה עם לואי טאה, הוא נוסע לסקוטלנד. אם הוא נדבק שם, הוא צריך להישאר שם. הוא לא יכול פתאום לחזור לארץ, זה לא פציעה שהקבוצה יכולה לטפל בו. שלום, אנחנו רוצים להגיע לנושא הראשון, שזה נבחרת ישראל. אנחנו יודעים גם כמה היא חשובה לך, בתור אחד שעמד שם 8 שנים על הקווים. המאמן עם הכי הרבה זמן בהיסטוריה של הנבחרת, בתור המאמן. הובלת אותנו לשניים הניצחונות הכי גדולים, שזה 3-2 על צרפת ו-5-0 על אוסטריה. ניגע באותו משחק נגד סקוטלנד האחרון. דורון שרי מנסה לקחת את הכדור, יש שם ספק פאול על דורון ליידנר, והכדור עוד פעם בקורה! אנחנו כאן בסיום המשחק, צפינו במאור בוזגלו יורד בעצבים לחדר ההלבשה, לאחר שהמאמן ניר קלינגר ביקש ממנו לעלות לשחק, והשחקן ענה לו שהוא לא מעוניין לו לשחק במצב כזה של פיגור. קוויצה, והכדור ברשת! מכבי חיפה 1-0! ניקיטה רוקביצה עם ה-11 שלו העונה. נדב, לדעתך כבר בינואר הקרוב נראה השפעה על ביתר ירושלים? סביר להניח שכן, אבל שוב, אנחנו לא יודעים איך עניינים התנהלו.